עיקר תחיר, תראו חברים, ידיעה של השעה האחרונה, מורסי אומר לוועדת ניסוח החוקה, מחר טיוטה סופית, אני רוצה לאשר אותה. זאת אומרת שהוא רוצה לסגור את כל העניינים של הניסוח מחר, זהו. הוא אומר בוא נגמור עם זה מהר, כי מתחיל משהו ברחוב שהוא לא יוכל לסבול לאורך ימים. אנחנו מדברים על גל המחאה הזה, בואו תשמעו את הקולות מהלילה בכיכר תחריר, קולות שהמשיכו כמובן אל תוך היום, הנה. אני ראיתי גם את הכרזות הירוקות של התנועות האסלאמיות. נכון, יש גם, מיד אתם תראו אזרחים, נשים כיסוי הראש, אומרים, רגע, אנחנו דתיים, אנחנו עדיין מצרים, יכול להיות שאולי מה שיקרה מחר, זה סוג של מחטף בחוקה, אם אתם זוכרים כמה היה קשה למצרים לנסח את החוקה, כשהם העבירו להם הבריטים את השלטון, בימי המלך פרוק, כמה קשה וכמה קריטי העניין של החוקה, וזה מוברק כמעט לא נגע, הוא עשה תיקון לחוקה אחד, אז עם הבן שלו סעיף, שגם אפשר את זה, אפשר לבטל באיזשהו סוג של רוב. יש פה הפגנה של חלשות של הצבא. צבא שותק. נכון. עכשיו, יש כאלה שאומרים שהצבא לא מעריך נכון את מה שיש, ולכן הוא לא רוצה, לרדת לרחובות, כי הוא עושה את אותה עמדה שהוא היה עם מובארק. תן להם להביע. תן להם להביע. זה משחק מאוד עדין של הצבא, שעכשיו גם אגב אומר למורסי, בשונה ממה שהוא אמר למובארק, אתה לא יכול להמשיך הרבה זמן עם הדבר הזה. אנחנו לא נוכל להרוג בהם. הצבא מאוד לא רוצה, הצבא תמיד רוצה להיות חביב העם, כי הוא יודע שיום מן הימים זה יחזור אליו, העניין הזה. עכשיו, מה מדובר? מדובר על זה שמחר מורסי רוצה להגיד לחבר'ה של הניסוח החוקה, תסיימו את העבודה, נגמר העניין, ברובה היא על בסיס השריעה. זה דבר שקופטים יכולים לסבול ממנו, ו-48% מהמצרים שבחרו באחמד שפיק, יכולים להיפגע מכזה מהלך. זה מהלך שיכול לאלץ אותם לחיות במדינה שהם לא רוצים. ואלה באמת הנטיות בוועדה מנסחת את החוקה? לפי רוב ההדלפות, הלא מכוונות, לפי מה שאני מבין, מורסי מאוד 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 מרוצה ממה שקורה עד עכשיו בוועדה. המתנגדים, אגב, מאחים מוסלמים אומרים להם, תגידו, אתם יודעים את מי אתם משרתים עכשיו שאתם עובדים לרחוב? אמר עמוס גלעד, אמר את זה איסמעיל הריאן, מסגניו של מורסי, הוא אמר, עמוס גלעד אמר לפני כמה שבועות, דיקטטורה מזעזעת, אז אתם משרתים את ישראל. אפילו זה נכנס לשיח. האחים מוסלמים, יש קולות בתוכם שאומרים, חשפנו מהר מאוד את המרצע מתוך השק. לא היינו צריכים לעשות את זה עכשיו. אבל למה מורסי עושה את זה עכשיו? כי אין לו שום הישגים. בשום זירה, בעיקר הכלכלית, בתוך מצרים. בואו תראו את המתנגדים שלו, שרצו מולו בבחירות. חמדין סובחי ואחמד שפיק מדבר בפעם הראשונה, מאז שהוא הפסיד למורסי, הנה. كان الرئيس 90 مليون مصري وسوف يدفع نظامه الثمن غاليا ان فيكم الكثيرين اللي كانوا وراء جدران السجون لغايه لما الثوره قامت قضايا خروجكم من السجون لا زالت قيد التحقيق ولكن الاوراق لم تفتح وهيجي لكم اللي هيفتحها في يوم من الايام זאת אומרת שיש עדיין הם נסמכים על מערכת המשפט המצרית שיכולה עוד לעשות משהו כרגע, אם מחר מורסי מקבל את הטיוטה הזו, אני חושב שמצרים בבעיה גדולה. תודה, אצלי.